אלה הפקודים אשר פקד משה ואהרון ונשיאי ישראל, 12 איש, איש אחד לבית אבותיו היו. ויהיו כל פקודי בני ישראל לבית אבותם, מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא בישראל. ויהיו כל הפקודים, 600,000 ו-3,550. והלווים למטה אבותם, לא הותפקדו בתוכם. וידבר אדוני אל משה לאמור, אך את מטה לוי לא תפקוד, ואת ראשם לא תישא בתוך בני ישראל. ואתה הפקד את הלווים על משכן העדות ועל כל כליו ועל כל אשר לו, הם יישאו את המשכן ואת כל כליו, והם ישרתו, וסביב למשכן יחנו, ובנצור המשכן יורידו אותו הלווים, ובחנות המשכן יקימו אותו הלווים, והזר הקרב יומת. וחנו בני ישראל איש על מחנהו ואיש על דגלו לצבאותם, והלווים יחנו סביב למשכן עדות, ולא יהיה קצף על הדעת בני ישראל, ושמרו הלווים את משמרת משכן העדות. ויעשו בני ישראל ככל אשר ציווה אדוני את משה, כן עשו.